מי שעושה את עבודתו באוצר, אף אחד לא מציע לו עבודה. מאפשרים למזרחי, הבנק הכי יקר במערכת, לבלוע את הבנק הכי זול במערכת בבנק איגוד. סיפור אמיתי. אני רואה את זה, אני מתקשר לכחלון. אני אומר לו, משה, זה שיגעון. זה פשוט שיגעון. ודא לפחות שמס הם ישלמו על המיזוג. שרשות המיסים לא תשכח לגבות מס על המיזוג. כי אני גם ראיתי מקרים כאלה ששכחו. הוא אומר לי, איזה מס, על מה אתה מדבר? אמרתי לו שיש מיזוג. מה זה מיזוג? מיזוג זה אני הקטן, מוכר לך את הנכסים לגדול. יש רווח הון, תשלם מס. מאוד פשוט. אומר לי, טוב, אתה יכול לשלוח לי בוואטסאפ צילום של סעיף המס? אני אדבר עם ראש רשות המיסים, אני אבדל שהוא גובה. אומר לי, שם אתה שום בעיה. שום בעיה. סיפור אמיתי. נכנס לאינטרנט, מצלם לו מהמסך, מה אני רואה? חשכו עיניי. אין כזה דבר. אין כזה דבר? 48 שעות לפני המיזוג, הם העבירו בשלוש קריאות תיקון לפקודת מס הכנסה שנותן פטור ממס לגופים שמתמזגים שיחס השוויים שלהם יהיה 9-1. תסתכל על עסקת המיזוג בין מזרחי לאיגוד, מה היחס? 9-0-0. שדדו אותנו, ושדדו אותנו תחת המשמרת של ביבי 15 שנה, שאני לא אומר, הוא לא גנב, בואו, אני לא שם, ואני בטח לא בקד של הפנאטים, יש לי לב חם אליו, אבל תחת המשמרת שלו עשו את זה, תחת המשמרת שלו. היה לי שיחה קשה מאוד איתו אחרי 4 שנים, היה לי הרבה שיחות איתו בשנים האלה. כולם נגמרו בצעקות, כמו שאתם רואים, אני מתעצבן מהנושא. ואז אמרתי לו, ביבי, בשם אלוהים, לא חוונת, הרסת את כל מה שעשינו. אתה יודע מה הוא אומר לי? זה קדנציה מדינית ביטחונית, קדנציה הבאה אני אטפל. המשק שלנו גם ב-50% מהתוצר לנפש בארצות הברית, הוא מספיק גדול, הוא יממן את המלחמה. גם אם היא תימשך עוד 2, הם לא ישברו אותם, בזה אנחנו חזקים. גם כל האגדות האלה, אתם ראיתם בזמן הרפורמה המשפטית, המשקיעים בורחים מהארץ, קשקושים מארץ הקשקושים. בואו, אנחנו לא שם, המשק הזה גדול, יציב, חזק. אבל חרם, א' חרם על הצעירים, ב' אנחנו צריכים צבא הרבה יותר גדול. והוא כרגע מסוגל לממן, שליש פחות ממה שאנחנו היינו מסוגלים לממן ב-2003. והאיומים הרבה יותר גדולים. הוא צריך צבא גדול יותר. אנחנו צריכים מערכת בריאות גדולה יותר. אנחנו צריכים סוף סוף לעשות הפקעה בחינוך.